מוזיאון המיסים נפתח באוקטובר 64. המוזיאון הוקם על ידי אברהם מנדאל, איש הכנסות המדינה משרד האוצר, והרעיון בהקמת המוזיאון היה לקרב את הנושא של המיסים כמשור אזרחות, אם לא מספר אחד, מספר שתיים, לדור הצעיר וגם לדור היותר מבוגר. אז זאת פינה שמאזכרת את מקומו של המוזיאון שהיה שהוא היה קרוב ל-40 שנה ברחוב אגרון בירושלים. שני האומנים האלה עשו את עבודתם כמתנה למוזיאון, אבל אסור לתת מתנות למדינה, ועל כן כל אחד מהם קיבל לירה עבור עבודתו. יש את הצוגה היסטורית, יש את הצוגה שמקדישה חלק לא מבוטל לאנשים שניסו כל מיני הברכות, שאנשים ניסו להבריח ונתפסו. יש את הארוחה של מכתבים, יש אוסף עצום של מכתבים במוזיאון, שנכתבו לרשויות המיסים והמכס, על ידי אנשים ידועים יותר ודעים פחות במשך ההיסטוריה של המדינה, ויש חלק שקשור למיסים שהיו בעינם, להראות לאנשים שהיו גם מיסים שפעם היו ביום אינם עוד קצת לעודד. הגדלה של מטבע שיש בה ציור של האלה ארנונה, שהשם שלה התגלגל לשם של המעשה העירוני שהיום משלמים ארנונה. זה המקור של הארנונה. כנראה. האלה ארנונה. הברכות זה פינה מאוד פעולה בביקורים במוזיאון, למרות שזה דברים שכבר אנשים לא מברכים בימינו כי כבר לא קיימים, אבל עדיין אפשר לראות כמה אנשים היו יצירתיים וחיפוש דרכים להבריח דברים שהיה צריך לשלם עליהם מכס. פה למשל יש ספר שבתוכו ניסו להבריח טייפ ריקורדר, בתוך החלק הקרור של הסעודה האחרונה ניסו להבריח אבנים טובות, בתוך הכיף של הנעל גם ניסו להבריח מטבעות זהב, בתוך הבובות של המכונים והבובה ניסו לברך גם אבנים קרוב. תערוכת מכתבים, תערוכה שפתחנו לפני כמה שנים. אז יש למשל על מכתב אלה גולדברג, יש גם מכתב משטש קופש של אבן פן צייר. יש התכתבות של בית ספר של בורי שץ, מייסד מבית ספר בצלם. כיום יש כמה שידוע לנו שני מוזיאונים שמיסים בעולם. נרות אדם בירושלים, שניהם שייכים למשרד האוצר. יש הרבה מוזיאונים של מכס, אבל מוזיאונים של מיסים, שניים. אחד משניים ביקום. יפה.